טוב, אנחנו עוברים לאייטם האחרון שלנו ללילה, שימוש בבינה מלאכותית למטרות אקדמיות. הנה, שוב בינה מלאכותית. מציבו אתגר למוסדות אקדמיים, אשר נדרשים כעת להבטיח שחומרי הכתיבה של הסטודנטים יהיו אמיתיים, אותנטיים, וישקפו את כישורי החשיבה והכתיבה של הסטודנטים, ושזה לא יהיה איזה צ'אט GPT שכתב את הבחינה שלהם. פיתוח חדש מאפשר לוודא בפשטות אם התוכן אמין ואת מקורו אמיתי. אלון צימנט, מייסד ומנכ"ל איסו אקדמיה, שלום לך. שלום, ערב טוב. באת לדפוק את הסטודנטים קצת? באת להרוס את המסיבה? באתי להציל את האנושות. אתה רואה את זה ככה? בוודאי. כי היום גם הבן שלי בבית ספר, חטיבה, אתה יודע, הוא חוזר הביתה, הוא אומר לי, אבא, תראה, הבאתי 90 מתמטיקה. אתה מקווה שלא ראה את זה המורה שלו. מה? הוא אומר, אז אל תגידי, השתמשתי באפליקציה. איך אתה מוציא את הטלפון בשיר, יש אפליקציה, טק טק, סורק, אז זה לא AI, אבל חולה, ואז אתה באמת לא יודע אם הוא יודע את זה לבד או לא, וכאן אתם נכנסים, זאת אומרת, לדעת אם אותו סטודנט, שעשה עבודה מדהימה, אם הוא עשה אותו ממוחו, או הוא העתיק צ'אט GPT. פחות או יותר כן, אבל כדי לענות לך על השאלה הזאת, הייתי רוצה לגעת ברקע של תופעה שמסכנת את האתיקה האקדמית, שזה למעשה תרבות שקר סביב הכנת עבודות אקדמיות. עכשיו, התופעה היא לא חדשה. זאת אומרת, מאז ומעולם היו סטודנטים שבמקום לכתוב את העבודות בעצמם, או העתיקו אותם, או שילמו לאחרים שיעשו אותם במקומם, והאוניברסיטה גם יודעת עם כלים טכנולוגיים איך להתמודד פחות או יותר עם התופעה. מה שקרה, שהצ'אט GPT ודומיו פרצו לחיינו לפני 2.5 שנים, אותה תופעה שהייתה מגודרת, הפכה לנחלת הכלל, הפכה לתרבות, כמו שאתה אמרת, הפכה לנורמה. נכון. למה? כי זה קל, חוסך זמן, חוסך מאמץ, והכי חשוב, אי אפשר להתאפס. עכשיו צריך לחלק את השימושים שסטודנטים עושים בצ'אט GPT ודומיו ל3 קטגוריות. הקטגוריה הלגיטימית, שבה סטודנט משתמש ב-AI כדי לקבל למשל רעיונות לעבודה, או מקורות ביבליוגרפיים שיוכל להשתמש בהם, שזה בסדר גמור. הסוג השני הוא סוג שקצת חורג מהטעם הטוב, שמדובר על מקרים שבהם סטודנטים נותנים לצ'אט GPT לנסח חלק מהעבודה שלהם. והסוג השלישי, שבו אנחנו נכנסים לתמונה, הוא שבעצם סטודנט נותן לצ'אט GPT להכין את כל העבודה, בלי שהוא קרא מילה, בלי שהוא כתב מילה, ושבביבליוגרפיה שלו מופיעים מקורות ביבליוגרפיים מסולפים, לא נגישים לקריאה, וחלקם מומצאים. כמה זה קשה לעלות על זה? כי אתה יודע, אני בעצמי לפעמים רואה את הצ'אט GPT שהוא אומר או כותב שטויות, אבל פה שמדובר על עבודה גדולה, כי הצ'אט GPT יודע גם לעשות summarize, נגיד, יכול לקחת הרבה ולעשות יופי של סיכום. נכון. אז מה עשיתם בפיתוח שלכם כדי לעלות על הדברים האלה? כי אתם עכשיו, זה האדם או המכונה שלכם נגד הצ'אט GPT בשום מקום. אז אתה שאלת פה 2 שאלות. קודם כל, עד כמה קשה לעלות על זה? הסוגיה היא סוגיה משאבית. זאת אומרת, אם היה מרצה על כל סטודנט, שהיו לו את המשאבים להיכנס לכל אחד מהמקורות האלה ולבדוק האם הם אותנטיים או לא, אז הוא היה עולה על זה. אבל היות ואין את המשאבים האלה, אז אנחנו עושים את זה. הדבר השני הוא שאנחנו לא עוסקים בגילוי, אלא אנחנו עוסקים במניעה. זאת אומרת, הסטודנט מתחיל לכתוב את העבודה בפורמט וורד, כמו שהוא רגיל היום. ברגע שהוא רוצה להכניס מראה מקום, של מקור ביבליוגרפי, המערכת נכנסת לפעולה. היא מבקשת ממנו את הפרטים של המקור ביבליוגרפי. אנחנו מכניסים אותו לתוך המקור ביבליוגרפי. כמובן שאם לא הצלחנו, סימן שהמקור לא קיים, והוא צריך לחזור אחורה, להגיד לעצמו נו, ולהביא מקור אותנטי. אחרי שהסטודנט נכנס למקור ביבליוגרפי, הוא צריך לסמן בדיוק את הפסקה או את הפסקאות שעליהן הוא יסתמך, שהמרצה, אחרי זה שיבדוק את העבודה, יוכל לבצע השוואה. כן. ולראות... אתה לא עושה עבודה יותר גדולה למרצה עכשיו? להפך, אני אסביר למה. אחד, במחקר שעשינו מול מרצים, אחד הדברים שהכי מתסכלים אותם, זה שמרמים אותם. ואז בעצם הם קוראים את העבודה, והם לא יכולים להתרכז בקריאה של העבודה, הם רק מחפשים איפה רימו אותם. הפתרון הזה בעצם נותן למרצה שקט, שהוא יודע שכשהוא קיבל את העבודה, הסטודנט יכול להגיש אותה רק אחרי שאנחנו אישרנו שכל המקורות כשרים. המרצה קודם כל רגוע, שהוא לא קורא עבודה שמבוססת על שקרים. זאת אומרת, לפני שזה עובר למרצה, זה עובר אליכם.
נכון. זה אחד. ואיך אתם עושים את זה טכנולוגית? יש איזו תוכנה שסורקת את זה? כפי שאמרתי, הסטודנט מתחיל לכתוב את העבודה, ברגע שהוא מגיע למראה מקום, המערכת מבקשת ממנו את פרטי הביבליוגרפיה, הוא נכנס לתוך הביבליוגרפיה, וככה אני יודע שהיא אותנטית, ובזה בעצם נגמר הסיפור. זאת אומרת, אנחנו לא מתחרים ב-OpenAI או בגוגל, ירדנו ללואו-טק, או אפילו לנו-טק, בדיוק. וגרמנו לסטודנט לעבוד טיפ-טיפה יותר קשה, אבל לטווח הארוך, דרך אגב, זה משרת גם אותו. כי כשהוא יצא לשוק העבודה, אז הבוס העתידי שלו לא יחפש מישהו שיודע להשתמש טוב ב-ChatGPT. תמיד אנחנו אומרים גם בתוכנית הזאת, ויש פה הרבה מרואיינים שמדברים על עולמות ה-AI, זה השילוב. כי אם אנחנו נסתמך רק על ה-AI שהוא עושה פלאים פה, המוח שלנו יתנוון לגמרי, וזאת הבעיה המרכזית. חד משמעית, כשאתה יוצא החוצה לשוק העבודה, מה שרוצים לראות זה עד כמה החשיבה שלך עצמאית, עד כמה היא מורכבת, עד כמה היא יצירתית, עד כמה היא ביקורתית. ואם יצא מצב שהסטודנטים לא יעשו את עבודות החקר האלה בעצמם, אז הם פשוט יפספסו. זה למצוא את דרך המלך בין העזרה של ה-ChatGPT לבין השימוש במוח שלנו וביצירתיות שלנו כבני אדם, אחרת אנחנו נתייתר פה לחלוטין. חד משמעית. תודה רבה. תודה לך. תודה לכם. תודה גם לכם על הצפייה. אנחנו באינטרנט tv10.co.il, ערוץ כלכלי לכל דבר. אנחנו גם בפייסבוק, מוזמנים לכתוב לנו. אנחנו נתראה גם מחר בלילה, שיהיה לכם אחלה לילה, לילה טוב, ביי ביי.